לרגל תקופת המבחנים מוגש לכם בוחן תטא, מתוך הספר מעונות קנדה מאת שיר רוזנבלום מן. ונפתח בשאלה בחשבון. במעבדה בהנדסה אזרחית התחלקו הסטודנטים לזוגות לצורך ביצוע הניסוי וכתיבת הדוח. אם במעבדה היו רשומים 50 סטודנטים, כמה דוחות הוגשו בסיום הניסוי? 25? 24 כי זוג אחד שם בתא הלא נכון? 174? 0? 50 היא התשובה הנכונה. על פי הוראות אחרי המעבדה, כל אחד מבני הזוג היה צריך להגיש עותק משל עצמו. ונשאלת השאלה, למה? כנראה שאם כבר התרגלת להעתיק, לפחות תעבוד קשה. שאלה במוסר. מי לוקח את המעבדות בפיזיקה ברצינות? אנשים חכמים, אנשים רציניים, סטודנטים מזן נכחד, עתודאים. כל התשובות נכונות. עתודאים חכמים ורציניים להחריד. כמובן שיש לקחת את המעבדות בפיזיקה ברצינות. כך כתוב הרי בקטלוג. פעם כולם ידעו לא לקחת ברצינות את המעבדות. היום מסתמנת מגמה הרסנית בכיוון ההפוך. זן חדש של סטודנטים אידיאולוגיים שמתעקשים לחשב לבד את האורך האמיתי של המטר. בקרוב נחשב מסלול מחדש. קושייה משפטית. מה מותר לסטודנט תושב המעונות להכניס לדירתו? כיסא, חבר, מנורת לילה או גר? כלום היא התשובה הנכונה. כך רשום בנהלי המעונות. הסטודנט יודיע מבעוד מועד לאחראי על האזור פרטים אודות האורח וקרבת האורח לסטודנט. וכן, סטודנט לא יהיה רשאי להכניס לחדר המגורים ריהוט פרטי או כל ציוד אחר מזה הנמצא בחדר, אלא אם כן קיבל אישור מיוחד מראש ובכתב. לא מצאנו האם מותר לאמא לבוא עם סירים לשבת. ייתכן שמותר רק סלט בקופסת קרמיסימו ותו לא. שאלת פאזל. אתה נמצא בכניסה לבניין מאייר ועליך להגיע למתרגל היושב בחדר 429. מה תעשה? אתה נכנס למעלית ומחפש את כפתור מספר 4. אבוי, אין כזה. אתה עולה לקומה 5 ואז יורד במדרגות בחזרה לקומה 3. אתה מגלה לאמתך שאין קומה 4 בבניין. אתה מסיק שהכוונה הייתה לבניין פישבח וממהר למסדרון המחבר ביניהם. עולה במדרגות לקומה 4 ומוצא שם בחדווה שורה שלמה של חדרי מתרגלים. אתה סורק אותם לאורכם ולרוחבם ומגלה כי אין שם חדר 429. אתה יורד בחזרה לקומה 3 ועולה במדרגות אחרות בחזרה לקומה 4, רק על מנת לגלות שגם שם אין חדר 429. אתה פותח את המייל לבדוק שוב את מספר החדר ומגלה שלא טעית. אתה מוותר ומחליט לחזור הביתה, רק איך לעזאזל יוצאים מכאן עכשיו? שאלה קלה לקראת סיום. מהי קומת הכניסה בבניין אולמן? קוף, כף, 1, 100. 400 היא התשובה הנכונה. לדאבוננו, הבניין עתיק מדי מכדי שיהיה את מי לשאול מדוע. אולי על שם 400 החמורים של בלעם, או של נביא הבעל, או משהו כזה? נתנחם בזה שלפחות לא תלגו כאן מ-300 ל-500. ושאלת בונוס למי שהגיע עד הלום. איזה יום היום? יום אביב בהיר וצח? יום ראשון? יום שני אך במתכונת יום שלישי? יום העצמאות במתכונת יום הפאי? אף תשובה אינה נכונה. אתם מתבקשים לשוב ולהסתכל ביומן. אין לזלזל בהמצאת המאה שנועדה למטרה הקדושה של השלמת ימי לימודים שהתרע מזלם ונפלו עליהם חופשות מרובות לאורך הסמסטר. כנראה שבשנה הבאה נתחפש בט"ו בשבט ונאכל מצות ליד המדורה. בהצלחה.